להסתכל על הכל מלמעלה, לא מעניין ממש מהכל, נכון? לנסות להסתכל. אוקיי. זה לא הלך כל כך, לי. עד כה. אחר כך עברנו לבחירה החופשית, ושאלנו אם יש בחירה חופשית, אם יש או אין, ולדוגמה עם העת שנתת, שאתה כותב עם עת, וזה לא אתה בעצם, זה האצבע, וזה הזרוע. כן, יש הרבה פרספקטיבות, אם תלך צעד אחד אחורה, כל המציאות עושה את זה. כן, אבל בעיניי עדיין לא רואה את זה, אני רואה שזה, אני עושה את זה, ו... זה לא סותר, גם העת עושה את זה. לא, נפחים לראות. אני רוצה לראות שהמציאות, כאילו משהו... בסדר, בסדר. אוקיי. וזה מה שהתמקדתי, ועכשיו זה עבר לדבר האחרון, שזה בעצם רוצה את כל המציאות, כמו שדיברנו, ו... איפה אתה רוצה להגיע? בוא נקצר את העניין. זהו, אבל היה שלושה דברים כאלה, שאני לא מבין מה אני צריך לעשות מהם, ו... אתה לא צריך לעשות, אוקיי. הדבר האחרון שדיברנו עליו זה לרצות הכל, לרצות את הכעס, לרצות את השמחה. הבנתי שאני... לרצות זה משהו אקטיבי, לרצות באופן אקטיבי זה לא כל כך נכון, כי זה עוד פעם נפרדות. להגיד מהיום אני ארצה את הכעס זה גם כאילו... אני קשה לנסח את השאלה הזאת, תן לי רק שאתה... אוקיי. כאילו עד עכשיו, נגיד אם כעסתי, אז כעסתי על זה שאני כועס, כי אני לא רוצה את זה. ואם הייתי רוצה את זה, אז הייתי מרגיש טוב. אז כאילו עכשיו, בתקופה האחרונה אני כאילו מנסה להרשות לעצמי הכל, כאילו... אם אני כועס, אז זה נורמלי. כאילו, אם אתה כועס ותכעס לזה שאתה כועס, אז אתה כועס לזה שכעסת לזה שאתה כועס. אתה אומר, למה כעסת לזה שאני כועס? צריך עוד שמח מזה שאני כועס. אז אתה כועס מכיוון אחר. אבל כאילו, ראיתי שאני כן יכול... לשחרר. כן. אבל זה גם כעס. כי מי אמר שצריך לשחרר? מה? אם מישהו מרביץ לך ואתה כועס, זה טוב שאתה כועס. אוקיי. אתה צריך לברוח משם, כי אם לא תכעס, אז תשאר שם. אוקיי, אז מה אמורים לעשות? הנושא פשוט, אוקיי? מה, בחירה חופשית? מה אמורים לעשות? למציאות, לרצות, כאילו מה, איפה אני ניגש פה? כי עכשיו יש לי כל כך דברים שאני... הנושא הוא פשוט. אתה לא צריך לעשות שום דבר. קודם כל כעיקרון, שאתה שואל מה אני צריך לעשות, אתה לא צריך לעשות כלום. אתה לא צריך לרצות את המציאות, אתה לא צריך לא לרצות את המציאות, אתה לא צריך לכעוס שאתה כועס ולא לשמוח שאתה... לא משנה, אתה לא צריך לעשות משהו באופן אקטיבי. כי כל זמן שאתה עושה את זה באופן אקטיבי, אתה עדיין בהגדרה, אתה עדיין מנסה להיות משהו, אתה עדיין במאבק. אוקיי? הרעיון הוא שזה יקרה מתוכך. עכשיו השאלה היא, אתה מבין, קודם כל כעיקרון, אתה לא אמור להיחס במשהו, להגיד, טוב, מעכשיו אני שמח גם כשאני כועס. לא, כי זה גם כעס. כי גם לכעוס על זה שאתה כועס, זה טוב כמו לסמוך שאתה כועס. כל דבר הוא טוב. אם אני כועס, אם נגיד אני עצוב ואני כועס. זה לא... אני מדבר על העיקרון, תקשיב, כל דבר שאתה מתאמץ לעשות אותו, זה גרוע באותו מידה. אם אתה אומר, אני עכשיו אתאמץ לכעוס, או אתאמץ לא לכעוס, זה שניהם גרועים באותו מידה. אם אתה אומר, מהיום אני אהיה אדם שמח, זה גרוע כמו להגיד, מהיום אני אהיה אדם עצוב, שניהם גרועים. מה זה שמח? שמח זה מרוצה מהכל. אבל, זה הבא שלי. היום לדוגמה מישהו אמר לי שהוא אף פעם לא רוצה להרגיש רע, אמר לי, מוכן לעשות הכל, בתנאי שאני אף פעם לא ארגיש רע. אז אמרתי לו, ההגדרה שלך שאתה אף פעם לא רוצה להרגיש רע, זה עצמו נקרא להרגיש רע. אבל מה זה, יש פה כאילו שני מושגים, יש פה אושר, יש פה שמחה. אושר זה לא שמחה, זה לא איזה כיף. גם להיות מאושר זה גרוע, בסדר? לא משנה. אבל כל הגדרה זה גרוע, גם להיות באחדות זה גרוע. אוקיי, מה... אז אתה שואל, אז מה כן? כן. אז קודם כל תבין מה לא. אחר כך נראה מה יישאר לנו. אז מה לא? לא להיות מאושר, גם מישהו שאומר מעכשיו אני אהיה מאושר, אני אכיל את הכל, זה גם גרוע. כי הוא עדיין מתאמץ להכיל את הכל, זה עדיין לא מאושר באמת. אתה צריך ללכת לאיזה מקום מסוים, מה שדיברנו פעם באחת הפעמים הקודמות, ולגרום לכוח אחר לשנות לך את התודעה. אתה צריך שזה יקרה מעצמו. שזה לא יבוא מתוכך. אם זה בא מתוכך, זה לא... כאילו, אם אתה מתאמץ להיות משהו, אז לא עשינו בזה כלום. אתה צריך לנסות לבוא למצב שבו זה יקרה מתוכך. קודם כל הבנת את הנקודה הזאת, עכשיו יכול להיות שזה אפשרי, יכול להיות שזה לא אפשרי, תכף אני אגיד לך מה לעשות. קודם כל הבנת מה לא לעשות. אם אתה כאילו קם בבוקר ואומר, טוב, מעכשיו אני אנסה לחשוב ככה, זה לא נתן כלום, כי אתה עוד פעם בהגדרה. אני אתן לך דוגמה, אני קם בבוקר, דבר ראשון חשוב לסיום, מה אני אוכל, נגיד. אוקיי. אז, ואז יש התלבטות נגיד. מה צריך לעשות, אתה שואל, בהתלבטות? לא, הייתה התלבטות, לאכול את זה או לאכול את זה סתם? דוגמה, שצריך לעשות דיון, אוקיי. אז כאילו,
כאילו, היו פעמים שכאילו הייתי באותו מקום, היו פעמים שכאילו אמרתי, אז אני אתלבד, זה בסדר, כאילו, לא גם, גם לא ממש אמרתי, זה כאילו... טוב לך עם זה? כן, אבל לא תמיד. מה לא טוב לך? בוא נגיד לך את הפואנטה, אתה רוצה שאני אגיד לך את הפואנטה? הנושא הוא פשוט, כדי שיהיה לך טוב תמיד, אתה צריך להבין את המציאות. שלום. שלום, שלום. כדי שיהיה לך טוב תמיד, אנחנו עכשיו בפואנטה. כדי שיהיה לך טוב תמיד, אתה צריך להחליף בתוכך, אתה צריך שמשהו בתוכך יתחלף. לא לנסות לחכות. נגיד שלהיות מאושר, פירושו לאהוב את הכל. אבל אם אתה אומר, מעכשיו אני אנסה לאהוב את הכל, זה לא להיות מאושר, כי אתה מנסה להיות משהו שאתה לא, אתה לא באמת אוהב את הכל, אתה מנסה לשקר, ואגיד אני אוהב את הכל, אוקיי? זה לא בעניין של שקר, אתה צריך להגיע למצב שבאמת אוהב את הכל. עכשיו, אתה מבין קודם כל את הנקודה הזאת, זה צריך להיות אמיתי, כאילו זה לא כמו קוף, שאתה אומר, אם מאושר חושב ככה, גם אני אחשוב ככה, זה לא יעבוד. אתה צריך באמת לחשוב ככה, ואתה אומר, אבל איך אני באמת יכול לחשוב ככה? על ידי הבנה. אם תבין את המציאות, ממילא אתה תהיה מאושר. אני אסביר, עכשיו מה זה אומר אם תבין את המציאות? מה לא הבנת? מה רצה להגיד? כי אני יודע מה זה, כאילו אני יודע מה זה לא מציאות. לא, אני אסביר לך מה זה להבין את המציאות. מה לשאול, ואני שואל כל הזמן. קח לדוגמה את הנושא של הבחירה החופשית נגיד, שדיברנו עליו קודם, אתה מבין אותו בשלמות? אתה מבין בדיוק למי יש, למי אין ולמה? יש לבחירה חופשית, יש את ה... זה הכל עסקת חבילה אחת, אל תדאג, זה הכל עסקת חבילה. זה לא משנה. אני אומר לך דוגרי, שאלת אותי, אומר לך זה לא משנה. מה שמדבר אליך, יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת, מה שהכי מעניין אותך, תחקור. מה, כאילו אתה מגיע לבחירה חופשית ואתה אומר, אוקיי, אז יכול להיות שאני לא בוחר את הדברים שאני רוצה, ויכול להיות שאני בוחר. איך אני ממשיך מפה, כאילו? זו שאלה אחרת. אתה עכשיו שואל איך להמשיך את השאלה של הבחירה החופשית. או איך להמשיך את זה שאתה... של מי אני? מי אני? אני כאילו, איך אני אמור להמשיך את זה? אני שואל, זה שאלה אחרת, אבל קודם כל שתבין, חוויית המציאות היא תוצאה של הבנה. הבנה של מה? של המציאות. כשאתה אומר את המילה אני, יש אחד שכשהוא אומר את המילה אני הוא מתכוון למשהו אחד, יש אחד שכשהוא אומר אני הוא מתכוון למשהו אחר. יש אחד שכשהוא אומר אני רוצה, נגיד בן אדם עשיר, נגיד בן אדם אני שאין לו כסף, אוקיי? הוא אומר אני רוצה להרוויח כסף, הוא חווה את הרצון בצורה אחת, בן אדם שיש לו מיליארד דולר ואומר אני רוצה להצליח בעסק ההוא, שניהם רוצים להצליח, אבל הוא רוצה, אבל הם רוצים את אותו רצון בחיצוני, אבל הם חווים את זה אחרת, אוקיי? אבל אם אתה אומר, אם אתה אומר את זה, למה זה רע? למה אני לא יכול, כאילו, לא עכשיו אני מופנה את זה לאיזה ש... או בוא ניתן לך דוגמה, תקשיב שנייה. כרגע אמרתי שאדם מסתכל על אני בצורה אחרת, וכשאני אומר אני, אני מסתכל על זה גם בצורה אחרת. נכון, השאלה מה האמת? השאלה מי אתה באמת? שאתה אומר אני, מה באמת זה הכוונה? אבל... אם אני רוצה את כל המציאות, נכון? אז למה משנה איך אני מתייחס לעמי? כי אתה לא באמת יכול לרצות כל המציאות. אני אומר לך שאם תבין מי אתה ותבין את כל העניין, ממילא תרצה את המציאות. הבונוס שתקבל זה שתרצה את המציאות, זה יהיה תוצאה. מאוד פשוט, אני אסביר גם למה. אם לדוגמה כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לגוף, או לרצון שלך, או לתודעה הקיימת שלך עכשיו, אז יכול להיות שונה, אתה אומר זה אני רוצה וזה קורה אחרת, אבל אם אתה אומר אני נגיד, אתה זוכר שזה גם אני, אבל זה גם הכל נגיד, אז אני גם רוצה את הכל ואני גם רוצה את הצמצום, אז אתה במילא, אתה חווה את הצמצום אחרת. זה מסובך. זה לא משנה לאיזה גישה הולכים? לא הבנתי. איך לבחון את זה בבית? איך אתה אמור? לבחון את זה בבית? מה לבחון? לך לגישה של הפרק הכי, לך לזה... משהו, התשובה היא שזה לא משנה. אני אומר לך שזה לא משנה. ולא רק שזה לא משנה, גם הכל תלוי בהכל. אתה מבין אותי מה אני אומר? זה לא משנה מאיפה תתחיל, הכל תלוי בהכל. שלום שלום. אז לפרום שלך ו... בדיוק. אוקיי. מה שהכי חשוב זה שתלך איתו כמה שיותר עמוק. אתה בסוף תראה שהכל מתחבר. השאלה מי אני תלויה בשאלה הבחירה החופשית. אני רוצה לתת לך דוגמה. אוקיי, דוגמה. נגיד בן אדם שהוא עכשיו רוצה נגיד להיות אלוף באגרוף, בסדר? והוא מתחיל ללמוד אגרוף. אז עכשיו שהוא הולך לפני קרב, אז יש לו את ההתרגשות, כאילו אני אצליח, אני לא אצליח. אבל אם בן אדם נגיד הוא אלוף העולם באגרוף, ועכשיו הוא בא להילחם עם איזה סתם, איזה מישהו מתחיל, אז הם נלחמים. אבל הוא חווה את המאבק בצורה אחת והוא חווה אותו אחרת בכלל, אוקיי? כי אם אתה יודע מראש שתנצח,
אז למרות שאתה רוצה לנצח, אבל אתה לא באמת חווה פחד, אולי לא תנצח. מה אני בא לומר? בפועל אתה רוצה רצונות, הבן אדם רוצה רצונות. השאלה היא זה איך אתה חווה אותם. האם אתה מבין שמצד האמת זה אחד וזה לא משנה, ואחר כך אתה רוצה, או שאתה באמת חושב שאם תרצה לך טוב, אם לא תרצה יהיה לך רע. יכול להיות, אבל אתה רוצה. נכון, זה מה שאמרתי. מה אמרתי עכשיו? אמרתי נכון, אתה בכל זאת אתה רוצה. כשאתה קיים פה בעולם, אתה רוצה. אבל זה לא משנה. אם אתה רוצה, זה לא משנה. אז זה ההבנה, זה מה שאתה לך דוגמה, כמו משחק, שאתה מצד אחד רוצה, אבל מצד שני אתה יודע שזה משחק. כאילו אתה חווה גם כאחדות וגם כנפרדות באותו זמן. אם אתה יודע, נגיד שיש לך ילד קטן, נגיד שיש לך ילד ואתה משחק איתו כדורגל, אתה יודע שאתה יכול לנצח אותו. אתה יודע מה, יכול לנצח אותו, אין בעיה. אבל אתה, בכל מה משחק איתו, עכשיו, כשאתה משחק איתו אתה רוצה לנצח אותו. אבל אתה יודע שאתה יכול לנצח אותו. עכשיו, הילד חווה את זה אחרת מה, שניכם רוצים לנצח, אבל אתה רוצה לנצח אחרי שאתה יודע שאתה יכול לנצח. הוא רוצה לנצח כי הוא באמת חושב שהוא לא יכול, אז הוא מודגר לנצח. הרעיון הוא שכל הרצונות שהאדם רוצה אותם גורם לו להרגיש רע. כשאתה רוצה להתקבל לעבודה, אתה בעצם מומלל. כי אתה אומר, אם אני אתקבל יהיה יותר טוב, אם אני לא אתקבל יהיה פחות טוב. כשאתה רוצה... כל רצון. אתה רוצה להיות בריא, אתה מסכן. לא, זה מה שאמרתי. אמרתי, תרצה, אבל תבין שיהיה לך פרספקטיבה נוספת על הרצון. לא אמרתי לא לרצות, אתה גם לא יכול לרצות. שהפרספקטיבה היא? ההבנה שמצד האמת זה לא משנה, שזה אחד. לא משנה, לא שניים, אחד. זאת אומרת, במידה וקבעתי לה, מה שצריך לקרות קורה, אתה פשוט צריך לקבל אותו. לא אמרתי שמה צריך לקרות קורה. בסדר, אם זה היה כל כך ברור, מצבנו היה טוב. אני רוצה להסביר, המטרה פה, יש פה שני תהליכים, אוקיי? יש פה תהליך שכלי, יש פה תהליך חווייתי. כרגע מדברים על רצונות של בן אדם, נכון? רצונות, כן, רצונות של בן אדם, בסדר, עושה עסקי. יש פה שני תהליכים, אוקיי? יש פה תהליך שכלי ותהליך חווייתי. תמיד מאשימים אותי שאני כאילו שכלי, בסדר? השכלי לא מעניין בכלל. בכלל לא משנה אם אתה מבין מי אתה, וזה לא משנה אם יש לך בחירה או אין לך בחירה, מה אכפת לך? מה שמשנה זה מה אתה מרגיש. הדבר היחיד שמשנה בסוף זה כמה טוב לך. עכשיו, כדי שיהיה לך טוב, אתה צריך להבין. כל הדיונים... טוב פירושו שאתה חווה, אני אגיד לך, אני אסביר לך. שאלת ביניים, לעבוד עם הראש ועם השכל, מה אתה מבין? זה בדיוק, לעבוד עם הראש ועם השכל? עם ההיגיון או עם הרגש? זה בדיוק מה שם, מצד האמת עם שניהם. כאילו, אל תתני לאף אחד להתגבר, שניהם צריכים. עם הבטן. אם את חושבת משהו בשכל ואת לא מרוצה מזה רגשית, זה אומר שהשכל שלך לא מספיק טוב. אקסיומטי. כאילו, אם את בשכל מבינה שאת צריכה לעשות משהו, אבל ברגע שאת לא שלמה עם זה, זה אומר שגם השכל שלך לא מבין. ואם את מרגישה משהו, אבל השכל אומר לך, תקשיבי, זה לא מדויק, זה אומר שגם הרגש לא כל כך זה. יש משהו נוסף שגם השכל וגם הרגש מסכימים עליו. אז מי השם אתה? אה? מי השם אתה, לפי מה שאתה אומר? שניהם השמים תמיד. פישטתי לראה את זה. אנחנו פשוטנו מאוחר, זה יכול להיות את זה. למזלך זה לא משנה, אנחנו מדברים על איך להרגיש טוב. אוקיי, אבל לא הפסדת לא. גם כל מה שהפסדת, לא משנה, אנחנו מדברים על זה עוד פעם. כל מה שאנחנו עושים זה להרגיש טוב, נכון? כן. אבל אנחנו עושים זה כדי להרגיש שמחים, לא כדי להרגיש... מי אמר ששמח זה טוב? ואם אתה עצוב, אסור להרגיש אתה עצוב? כשבאתי לפה להגיד, אכלתי, זה כדי להיות מרוצה. זה לא כדי... אם הייתי עצוב מזה... בוא אני אסביר לך משהו בסיסי, תקשיב. בן אדם שיש בעולם סוגי חוויות, אוקיי? יש חוויה של שמחה וחוויה של עצב, חוויה של סיפוק וחוסר סיפוק. עכשיו הרעיון הוא... שכל החוויות גרועות באותה מידה. עכשיו, זה נכון שאנשים אומרים, מה זאת אומרת? להיות שמח זה טוב, להיות עצוב זה לא טוב. אבל זה בגלל שאדם בדרך כלל עצוב, אז הוא אומר, אם אני שמח זה טוב. אבל בינם שהוא תמיד שמח, אז הוא מאוד בא לו להיות עצוב. ככה זה עובד. כי בינם שכל מה אני אהיה שמח, אגיד, אני מתגלגל שקצת יהיה בעיות. ככה זה עובד, זה אקסיומה. אנשים, נגיד שמפנטזים להגיע לאיזה הערה. שהם הגיעו לזה, הם יגידו, חבל שאנחנו בהערה, אנחנו רוצים להיות בלי הערה. כאילו אם יתנו לך להיות אלוהים, אתה תגיד חבל שאני לא בן אדם. כאילו זה לא משנה איך צורב את זה, אוקיי? זה תמיד אתה מרגיש רע. הרעיון הוא פשוט. כל דבר הוא חסר את השונה ממנו. כל חוויה.